פרק י"ח. בימים ההם אין מלך בישראל, ובימים ההם שבט הדני מבקש לו נחלה לשבט, כי לא נפלה לו עד היום ההוא בתוך שבטי ישראל בנחלה. וישלחו בני דן ממשפחתם חמישה אנשים, מקצותם אנשים בני חיל, מצורעה ומאשתאול, לרגל את הארץ ולחוקרה. ויאמרו עליהם, לכו חקרו את הארץ. ויבואו הר אפרים עד בית מיכה, וילינו שם. המה עם בית מיכה, והמה הכירו את כל הנער הלוי, ויסורו שם, ויאמרו לו, מי הביאך הלום? ומה אתה עושה בזה, ומה לך פה? ויאמר עליהם, כזו וכזה עשה לי מיכה, ויזכרני, ואהי לו לכהן. ויאמרו לו, שאלנה ואלוהים ונדעה, התצליח דרכנו אשר אנחנו הולכים עליה. ויאמר להם הכהן, לכו לשלום, נוכח אדוני דרככם אשר תלכו בה. וילכו חמשת האנשים, ויבואו לישה, ויראו את העם אשר בקרבה, יושבת לבטח כמשפט צידונים, שוקט ובוטח, ואין מחלים דבר בארץ יורש עצר, ורחוקים המה מצידונים, ודבר אין להם עם אדם. ויבואו אל אחיהם צורעה ואשתאול, ויאמרו להם אחיהם, מה אתם? ויאמרו, קומה ונעלה עליהם, כי ראינו את הארץ והנה טובה מאוד, ואתם מחשים, אל תעצלו ללכת לבוא לרשת את הארץ. כבואכם תבואו אל עם בוטח, והארץ רחבת ידיים, כי נתנה אלוהים בידכם מקום אשר אין שם מחסור, כל דבר אשר בארץ. ויסעו משם ממשפחת הדני, מצורעה ומאשתאול, 600 איש חגור כלי מלחמה. ויעלו ויחנו בקריית יערים ביהודה, על כן קראו למקום ההוא מחנה דן, עד היום הזה, הנה אחרי קריית יערים. ויעברו משם הר אפרים, ויבואו עד בית מיכה, ויענו חמשת האנשים, ההולכים לרגל את הארץ, לאיש, ויאמרו אל אחיהם. הידעתם כי יש בבתים האלה אפוד וטרפים ופסל ומסכה, ועתה דעו מה תעשו. ויסורו שמה, ויבואו אל בית הנער הלוי בית מיכה, וישאלו לו לשלום. ו600 איש חגורים כלי מלחמתם ניצבים פתח השער אשר מבני דן. ויעלו חמשת האנשים ההולכים לרגל את הארץ, באו שמה, לקחו את הפסל ואת האפוד ואת הטרפים ואת המסכה, והכהן ניצב פתח השער, ו600 האיש החגור כלי המלחמה. ואלה באו בית מיכה, ויקחו את פסל האפוד ואת הטרפים ואת המסכה, ויאמר עליהם הכהן, מה אתם עושים? ויאמרו לו, החרש, שים ידך על פיך, ולך עמנו, והיה לנו לאב ולכהן, הטוב היותך כהן לבית איש אחד, או היותך כהן לשבט ולמשפחה בישראל. ויתב לב הכהן, ויקח את האפוד ואת הטרפים ואת הפסל, ויבוא בקרב העם, ויפנו וילכו, וישימו את הטף ואת המקנה ואת הכבודה לפניהם,
המה ירחיקו מבית מיכה, והאנשים אשר בבתים אשר עם בית מיכה, נזעקו וידביקו את בני דן. ויקראו אל בני דן, ויסבו פניהם, ויאמרו למיכה, מה לך כי נזעקת? ויאמר, את אלוהי אשר עשיתי לקחתם, ואת הכהן, ותלכו, ומה לי עוד, ומה זה תאמרו אלי, מה לך? ויאמרו אליו בני דן, אל תשמע קולך עמנו, פן יפגעו בכם אנשים מרי נפש, ואספת נפשך ונפש ביתך. וילכו בני דן לדרכם, וירמיך כי חזקים המה ממנו, ויפן וישוב אל ביתו. והמה לקחו את אשר עשה מיכה, ואת הכהן אשר היה לו, ויבואו על ליש, על עם שוקט ובוטח, ויקו אותם לפי חרב, ואת העיר שרפו באש. ואין מציל, כי רחוקה היא מצידון, ודבר אין להם עם אדם. והיא בעמק אשר לבית רחוב, ויבנו את העיר וישבו בה. ויקראו שם העיר דן בשם דן אביהם אשר יולד לישראל, ואולם ליש שם העיר לראשונה. ויקימו להם בני דן את הפסל, והונתן בן גרשום בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני עד יום גלות הארץ. וישימו להם את פסל מיכה אשר עשה כל ימי היות בית האלוהים בשילו.